שבת פרשת מקץ, ראש חודש וחנוכה, נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של אבי, שיום הזיכרון שלו הוא בראש חודש. העמיד תלמידים הרבה והחדיר בי את אהבת ארץ ישראל. אנחנו נמצאים בתקופה שעדיין לא יורדים מספיק גשמים. כתוב תו בגמרא, תו לשתה דטבת מנובלת. עדיין טוב שבחודש טבת יהיה הרבה גשם, אנחנו מתפללים שירד יותר גשם השנה. בסיפור שיעקב שולח את יוסף, נשאלת השאלה, מדוע הם עוזבים את הר חברון ועולים לראות את הצאן בשכם? אין פה מראה. כנראה שבאותה שנה לא היו גשמים, ולא היה מראה בהר חברון. יוצא שכל התגלגלות מכירת יוסף הייתה כתוצאה מעצירת גשמים. שאלה נוספת שעלתה ככה בתקופה האחרונה, שאלתי את עצמי, מדוע יעקב שולח את יוסף? הרי הוא יודע שיוסף מסוכסך עם אחים, מקנים בו, שונאים אותו. שולח אותו למשימה בלתי אפשרית. וגם יוסף עצמו ידע שלא אוהבים אותו. אבל הוא בנחישות אומר, את אחי אנוכי מבקש. להבדיל מקין שאמר, השומר אחי אנוכי, הוא אומר, את אחי אנוכי מבקש. זאת אומרת, יש פה ביטוי שיוסף מבטא ערבות כלפי האחים שלו. וגם בפרשתנו, כאשר יעקב מתלבט עם לשלוח את בנימין, יהודה משכנע אותו ואומר לו, אנוכי הערבנו מידי תבקשנו. אני ערב, עבדך ערב את הנער. יש ערבות הדדית. כאשר יעקב רואה שיש לו שני בנים, יהודה ויוסף, שהם מבטאים שתי קצוות באומה, או בשבט, במשפחה שלהם, והם ערבים אחד לשני. אחד אומר, את אחי אנוכי מבקש, למרות שהוא מכיר את הסיכונים, ויהודה מוכן להיות עבד תמורת בנימין. זה ביטוי של אחדות, של אחריות, של ערבות הדדית, וממילא יעקב מרגיש שיש לו פה משפחה מלוכדת, ואף אחד לא ייפלט החוצה. ואז הוא אומר, כאשר הוא משתכנע, הוא אומר במילים האלה, ויאמר אליהם ישראל אביהם, אם כן, איפה, זאת אסור, קחו מזמרת הארץ בכלכם והורידו לאיש, מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נחות ולות, בוטנים ושקדים. בסוף הוא משתכנע מתוך הערבות הזאת, שאפשר ללכת על המשימה ולקחת את הסיכון שבנימין יורד למצרים. והוא אומר להם, קחו מזמרת הארץ, זמרת הארץ זה מה שהפירות שמשתבחת בהם ארץ ישראל, ויש פה גם בסמים, כן, צורי, נחות, ולות, וגם פירות. יש פה שילוב של שני סוגי מנחה, מנחה של אוכל ומנחה של ריח. יש פה ברור רמז בתוך זמרת הארץ הזאת, כן, נאמר שהוא שלח לו ניגון, לפי אחד המפרשים, ניגון של ארץ ישראל. הניגון של ארץ ישראל זה השילוב המיוחד של החומר והרוח, של הפירות ושל הריח, של הבשמים. שילוב של יהודה ושל יוסף, שיהודה מבטא את הרוח ויוסף מבטא את הבניין החומרי, הכלכלי, כמו שבא לידי ביטוי ביותו המשביר לכל הארץ. אז אם כן, מתחילה להיות אומה כאשר יש ערבות הדדית, ואת זה מזהה עכשיו יעקב ושולח מזמרת הארץ לאותו איש. אנחנו עכשיו בחג חנוכה יודעים שהמאבק של היוונים מולנו היה הפרדת הפילוסופיה מהעולם המעשה. שני דברים שאינם מתחברים אחד לשני. לכן הם אמרו, כתבו לכם על קרן השור, שיהיה לכם חלק באלוהי ישראל. אומר השפת האמת, מה זה אין לכם חלק באלוהי ישראל? אם הם מאמינים שיש אלוהי ישראל, אז מה? אז זה כל בסדר. אבל אין לכם חלק. אתם לא יכולים לקבוע את המציאות, אתם לא חלק מהאלוקות. ואנחנו אומרים, אנחנו כן חלק. אנחנו מקדשים את החודשים, מחדשים חודשים, אנחנו מעצבים את המציאות של העולם. זאת אומרת, יש לעם ישראל תפקיד בעיצוב העולם, והחיבור הזה בין החומר לבין הרוח הוא הדבר הבסיסי והחשוב ביותר של, זה הזמרה של ארץ ישראל, שאנחנו מתפעלים לגשם, ואנחנו מקבלים דבר שהוא כאילו גשמי, אבל הוא מתחיל מעניין רוחני של תפילה, של תיקון המידות, וזה המיוחד של ארץ ישראל. אז כאשר יעקב מזהה שיש אחדות, שיש ערבות, שיש עם, שיש ערבות הדדית,
מאותו רגע גם אפשר לשלוח מזמרת הארץ ולקדם את התהליך הזה של גאולת ישראל. אם כן, השילוב הזה של היכולת שלנו לחדש חודשים, היכולת שלנו לאחד דרך הנס הזה של חנוכה את העולם המעשה החומרי, הניצחון הצבאי, ואת הניצחון הרוחני שמבטא פח השמן, זה עניינם של הימים האלה, ואנחנו מברכים את עם ישראל שבחג החנוכה הזה, כל אחד לפי דרכו, אחד מדגיש יותר את הנס הצבאי, אחד מדגיש יותר את הנס הרוחני של נס פח השמן. באמת, העיקר זה שכל עם ישראל בחנוכה חוגג, ואין פרץ ואין יוצא, זאת אומרת שכולם חוגגים את חנוכה. יש חגים שלא כולם שותפים להם. חנוכה, תקנה דרבנן, ויחד עם זה כל עם ישראל חוגג אותו. שיהיה לכולם חג שמח, שבת שלום.